42. היי, אני אוריאן, אני בשנה ג' במסלול של ביולוגיה ופסיכולוגיה. מציגות איתי היום נועה ודניאל, שתכף תגיע לפה. אפשר כפיים. אז חילקנו לכם פתקים בתחילת החלק הזה, ואני לא יודעת אצל מי השאיר אותם, מי זרק אותם. כל פתק הוא ייחודי, כן? רק אתם קיבלתם את השאלה הזאת, היא ממוספרת. אז קחו שנייה, תעברו על זה שוב, ואני מאוד מאוד אודה לכם על שיתוף הפעולה. כן, אז אני אתן ממש כמה שניות. ואם אתם סופר סופר מתביישים, חושבים שאתם לא יכולים להתמודד עם זה, תעבירו את הפתק למישהו לידכם, אבל תכל'ס זה לא כזה ביג דיל. אני יותר מביכה את עצמי. שלושתנו יותר נביך את עצמנו. מה לא היית מוותר? להסתובב באוניברסיטה. צריך לענות. טוב. אוקיי, אז אנחנו נתחיל. שלום, קוראים לי נועה, ואני סטודנטית מדעי המוח, ביולוגיה, פסיכולוגיה. נולדתי 1990. ואני יודעת שהשנה היא 2016. עד השנה לא הרגשתי את זה בכלל בלימודים באוניברסיטה, אבל כל זה השתנה מאז אז אני אעזור לך. כל זה השתנה מאז שהמורה חווה נתנה לי בכיתה ד' לעשות עבודה בשיעור מולדת בנושא שבאמת עניין אותי במקום מבחן. זאת אומרת, מאז שהסדנה התחילה. מתוך כלל הקורסים שלמדתי השנה, הקורס שהכי עניין אותי היה סטטיסטיקה לפסיכולוגים א'. אבל תכלס עדיין לא הבנתי מה זה סיגמה, וגם חבל שלא התעמקנו יותר בסיסים אורתוגונליים. אני תוהה לעצמי, למה? אוקיי, אז אני תוהה לעצמי, למה? חלק מהמרצים משעממים. ואני שמחה על ההזדמנות שסוף סוף ניתנה לי אשכרה לשאול או לעשות עם זה משהו. אז איך זה קורה? בסדנה נפגשנו לאורך השנה, פעם בשבוע גן שעשועים. בתחילת כל תקופה, כל אחד מהסטודנטים בחר נושא מתוך אחד הקורסים אותם הוא לומד. חלק בחרו נושא שהם רצו להעמיק בו ולהתקדם בו מקצועית. חלק בחרו נושאים שהם לא הבינו, ואני בחרתי נושא שלדעתי חשוב להוציא מכותלי האקדמיה ולחבר אותו עם העולם שבחוץ. בניגוד למנחים שאנחנו רגילים לפגוש באוניברסיטה, המנחה הייתה מתרגלת ספרות אנגלית. להזכירכם, החלום שלי בכלל להיות עדה יונה. הרגשתי שהמתרגלת ממש רואה אותי, והיא עזרה לי למצוא במה אני רוצה לעבוד? ולהתמודד עם הרצאה ב8 בבוקר. עיקרון חשוב של הסדנה הוא לפתח את האני החוקר, או במילים אחרות, פשוט לשאול שאלות. עצרתי לתהות על
למה 42? ודיברתי עם חברים על... החיים. החיים. ובעיקר רציתי להבין... את החיים עצמם. אוקיי. אפילו הרצנו סקר על... מה יהיה? תוצאות הסקר היו מאוד מפתיעות. היה לי חיבור מאוד משמעותי עם הסטודנטים שהיו איתי בסדנה. נגיד... איך? שבכלל לומדת והתגרה אותי ביחס חופש מידע. וגם צפדיה. מצד שני תמכה בי כשלא היה לי מושג מה אני עושה פה בכלל. עיקרון נוסף בסדנה הוא שכל אחד עושה פרויקט ביחס לנושא שהוא בחר. משהו שמחבר את התוכן האקדמי לעולם האמיתי, מעביר אותו מהרוח אל החומר ואפילו מצליח לתרום לעולם. במסגרת הפרויקט של... הוא נכנס לכיתה של המורה חווה בבית ספר אוגו, ובמשך שעתיים הוא... זו הייתה הדרך שלו להסביר לילדי בית ספר את תיאוריית של... שאותם למד בקורס... אבולוציה. אבולוציה. כל מיני פרויקטים. עוד פרויקט מעניין היה של... עצבן אותה שבתל אביב אין חניה. ובשיתוף עם העירייה היא צילמה סרטון שמראה שהפך מיד לוויראלי ביוטיוב. האוניברסיטה עצמה גם הפכה ליותר דינמית. צומחת, משתנה עם המציאות. פיתחנו מתודולוגיות למידה שונות, כמו... גלגולים. לקורס. כימיה אורגנית. וגם... וגם מה? דשא. דשא. עם המרצה? מרצה? דפי יואל. זהו עוד עיקרון מנחה של תוכנית הסדנה. ככה זה כשהאקדמיה יוצאת ל... הופעה של ג'סטין ביבר. ול... 37? לונה פארק. ללונה פארק. ו... לסאונה. לסאונה, המקומות שבהם היא צריכה להיות. אני רק רוצה שוב להודות לדניאל ולנועה. בסדר, הן לא לומדות איתנו, אבל פשוט נראה לנו שהמרכז מיינדוקייט וכל הפרויקט הזה הוא מדליק ברמות ויהיה מעניין.